עושים את היצירים כנראה. סליחה? אפשר להזמין בבקשה? כן, בטח. מה תרצי? הייתי רוצה ארוחת בוקר אם אפשר. קונטיננטלית, כפרית או ישראלית? ישראלית? קפה עכשיו או אחר כך? עכשיו בבקשה. חלב רגיל או חלב סויה? רגיל. חזק או חלש? חזק? חביתה, מקושקשת, עין או עין הפוכה? עין. מטוגנת או נוזלית? נוזלית. לחם, חיטה מלאה, לבן או דגנים? דגנים. רוטב לסלט וינגרט, אלפאים או חרדל? חרדל. לשתות תפוזים, לימונדה או אשכוליות? לימונדה. גבינת שמנת או גבינה רזה? רזה. בעלית הלב, תעשו משהו, תעשו משהו. לזוז, לא להתקהל. זה קרה לו כבר בעבר? פעם ראשונה, תעשו משהו. מה הוא אכל? ארוחת בוקר. קונטיננטלית, כפרית או ישראלית? ישראלית. חביתה מקושקשת, עין או עין הפוכה? אולי נשים משהו כחול לגמרי. כחול בהיר או כחול כהה? נייבי. מה, נו, אז מה החלטת?